גוברת לאחרונה בעקבות תעשיית הבשר. זאת אומרת, העיקרון הוא שזה כן מוסרי לאכול כרגע בעלי חיים, אך בגלל המצב הנוכחי בתעשייה, שבו בעלי החיים עוברים התעללויות, מובלים בתנאי צפיפות קשים, התעללות עובדים וכולו, מציאות זו מוכחת על ידי תחקירים ובדיקות, והמדינה מנסה לתקן על ידי חקיקה, אך זה לא מצליח בעקבות השפעתן הגדולה של החברות הגדולות במשק, בהתנגדותן בתואנה שאין להם כסף לבצע את השינוי. גם הרבנות הראשית נכנסת לסוגיה זו מדי פעם בעקבות ירידת המצב המביאה לידי צער בעלי חיים, ולפעמים גם לפסילה לשחיטה, והרב הראשי אף שקל לשלול כשרות מאחת החברות הגדולות בעקבות תחקיר נגדה לפני כמה שנים. האם נכון לתמוך בצמחונות שנובעת מהסיבה המסוימת הזו בעקבות המציאות העכשווית? הקיצור, כיוון שגידול בעלי החיים הוא אכזרי, האם להיות צמחוני? זה הסיכום. הנושא מתחלק לשני חלקים. זה ברור שאסור להתאכזר לבעלי חיים. וצער בעלי חיים מדאורייתא. זה מחלוקת מדאורייתא, מדרבנן. הכרעה ראשית שזה מדאורייתא. אסור להתאכזר בבעלי חיים. השאלה הכבדה היא, מה זה נקרא להתאכזר? אם הם צפופים, זה נקרא אכזריות. ואם הם לא צפופים, זה לא אכזריות. במקום שתיתן לו לרוץ בטבע, אתה סוגר אותו. למה זה לא אכזריות? האמא, הפרה, במקום שתניק את העגל, אתה נותן לעגל מזון מלאכותי, ואת הפרה אתה חולב. אולי זה אכזרי. אתה, לא יודע, חותך לתרנגול את הקצה של הפה, שלא ידקור תרנגולים אחרים. אולי זה אכזרי. הכל אכזרי. אתה רוכב על סוס, זה אכזרי. צריך לאלף אותו, זה עבודה קשה. אתה מאלף כלב, אולי זה אכזרי, הוא מעדיף לרוץ. אם כי הכלב אולף לפני הרבה שנים, אולי 80 מיליון, ולכן הוא כבר רגיל. אולי. בקיצור, כל העסק הזה אכזרי. אז אם לא נהיה אכזריים, אלא אם כן כל אחד יגדל 4 תרנגולים שירוצו בחצר, לא נוכל לאכול בשר. שאלה, מה הגדר של אכזרי? תשובה, קשה להגדיר. מה זה אכזרי? הרי המגדלים הם לא עושים את זה כי הם אכזריים, אלא לחסוך כסף. שלא יחסכו כסף, לא אכפת להם. מי שישלם זה הצרכן. זה יהיה יותר יקר. שיהיה יותר יקר. כן, אבל הצרכן הוא לא עשיר. רוב האנשים אינם עשירים, והם צריכים לאכול בשר.
שיאכלו אגוזים וכו' וכו'. עוד יותר יקר. עוף זה לא יקר. חידה, כמה עופות שוחטים כל יום במדינת ישראל? מה אתם אומרים? מה? איך? מיליון. הוא אומר מיליון. תגזמת, 800,000. שוחטים כל יום 800,000. אגב, זה לא הרבה. 7 מיליון תושבים. נגיד 8 מיליון תושבים. אוף, ל10 אנשים ליום. זה לא סוף העולם. בעולם שוחטים כל יום 2 מיליארד. אז מה אתה רוצה? אתה רוצה תרנגול שירוץ בחצר? כל אחד יהיה לו תרנגול בחצר? אז וישחט אותו כל 10 ימים? יש אילוצים לצערי. אם כי, זה נכון שיש התאכזרות מיותרת. ואפשר לא להתאכזר, וזה לא יעלה כסף. זה אין שום סיבה שלו. אגב, אותו דבר, גידול דגים. גם, רואים שמתאכזרים בהם, ממיינים, לא יודע מה. מה אתה מציע? כשהייתי בקיבוץ יבנה, עבדתי במנפטה. מנפטה, שמים ביצים במגירות חמות, אחרי 3 שבועות מוצאים. לפעמים יש אפרוחים חמודים, הכל טוב. לפעמים האפרוח צולע, אין מה לעשות איתו. לפעמים הוא חצי בביצה, חצי בחוץ. כל אלה הורגים אותם. בארגז, בפינה היה כזה בליטת ברזל, אנשים עשו וזרקו אותם לפח. והיו יותר אכזריים, שזרקו אותם לפח חיים. ואתה שומע בתחתית הזה, אני כבר לא ידעתי מה לעשות. אז שברתי להם בפינה של הארגז, של הארגז, ונשבר לי הלב, אבל מה, אני אזרוק אותם בפח ככה? אבל מה אתה מציע? אולי לתת להם זריקה מרדימה, לא הולך. אין מה לעשות, לא כולם נולדים בריאים ושלמים. וזה לא ימחר, זה לא יגדל, זה שום דבר. כלומר, יש שם, בלי צל של ספק, התעללויות והגזמות. וגם יש דברים שהם הכרחיים. הגדר לא להתאכזר יותר מדי, הוא לא ברור. יתר על כן. יש איסור צער בעלי חיים, אבל תוך כדי מיטה אין איסור צער בעלי חיים. אם אני רוצה להרוג דוב בשביל הפרווה, נגיד, אני יכול להרוג אותו בצורה שהוא סובל. אותו דבר, אבל תרנגול ודאי, שצריך לשחוט בעלי חיים, צריך לשחוט. אבל מסביב, אם הוא סובל, עכבר, אני שם לו, איך קוראים לזה, דבק. אבל הוא מסכן, אז מה אתה מציע? שתפוס אותם אחד-אחד, אתן להם חומר מרדים, קלורופורם. מה? דרך מיטה, אין איסור צער בעלי חיים. ולא דרך מיטה, בתנאי שזה לא מוגזם. עכשיו, יש אומרים, ואתה חושב שבעלי חיים אחד לשני הם לא אכזריים? הם גם אכזריים. אתה אומר, תן לו לרוץ בטבע, ובטבע לא אכזריים? אפילו בלול,
התרנגולים אכזרים אחד לשני. יש תרנגול אחד שיש לו פצע קטן, כולם מתנפלים עליו, מנקרים, מנקרים, וככה הוא מת. ובטבע, מאוד אכזרי. אז אני מגדל אותו פה, אולי פחות אכזרי מאשר בטבע. לא אולי, ודאי פחות אכזרי. עד רבה. בגלל שאני מגדל בעלי חיים, סך הכל, אותם שאני מגדל, יש הרבה. אולי הם היו בטבע, היו קלים, אז אולי הם חייבים לי טובה, כי מבואר במאמר ארוך של הרב ציודה, קרוב לסוף הספר אור לנדיבתי, שהיום לווה מן הלילה, הלילה לווה מן היום. אני לווה מבעלי חיים, אני אוכל אותם. והם לווים ממני. בזכות שאני מגדל אותם, הם לא קלים. הם מתרבים הרבה הרבה בעולם. כלומר, האם אתה חייב להיות יותר עדין כלפי בעלי חיים מאשר הטבע עצמו? שאלה כבדה. אז יש ארגונים שאסור לצייר בעלי חיים, שכחתי את הפילוסוף הזה, הזכויות בעלי חיים, סינגר, אולי. בספר שלי הקטן, השמן, שכחתי שמו, על פילוסופים. איך? עולמות. יש פרק עליו. על הטיעונים הפילוסופיים שלו, ותשובות, אני לא זוכר מה שיש שם. כל הספר הזה זה שיחות בטלפון, פעם בשבוע, חצי שעה, כל פעם פרק, אני לא, כשמדברים לא זוכרים. אבל אולי קוראים לו סינגר. זה באופן כללי, דיון בנושא. שיש איסור צער לבעלי חיים, שדרך מיטה אין איסור צער בעלי חיים. אני קושר את הפרה וכואב לה, אבל אני לא רוצה שתזוז. חטא שחיטה לא תהיה קשרה. שלוש, קשה להגדיר מה זה צער עודף. ארבע, גם בטבע יש אכזריות. חמש, כמה שאפשר. צריך למנוע סבל. אבל כל זה שאלה שקשורה למדינה, לכלל. זה לא קשור לאדם הפרטי. זה הנקודה השנייה. האדם הפרטי, הוא לא יכול לתקן את כל החברה. הוא יכול לומר, אנחנו נעשה שליטה ולא נאכל בשר. עוד לא נאכל בשר. אז במקום לשחוט 800 אלף ליום, ישחטו 750,000. מה אתה רוצה לשכנע כל כלל ישראל לאכול בשר? אנשים רעבים לאכול משהו. הם רעבים. אדם הפרטי, הוא לא יכול לתקן את המדינה. אלא אם כן, הוא לא יודע מה, נותן הכשרים, הוא חבר כנסת, בסדר. האדם הפרטי, יש גם בעיות בקשרות. אם השוחט הוא שוחט כל יום, 800, לא, לא שוחט 800 אלף, שוחט הרבה. איך יכול להיות שהוא לא מפספס מדי פעם? מן הדין, שוחטים בעדינות אוף אחד, בודקים את הסכין, זה השוחט של הכפר, מביאים לו 4 עופות ביום. אבל פה אדם הוא שוחט מאות ואלפים. איך אתה יודע שהסכין לא נשרט בינתיים? איך אתה יודע שהוא לא לחץ? אם לוחצים זה לא קשר. תשובה, לא יודעים. אבל הרוב הוא בסדר. סומכים על הרוב. חזקה, חזקה. סומכים על רוב וחזקה. בכל הלכות התורה.
אתה לומד בישיבה? כן. יפה מאוד. אתה יהודי? כן. איך אתה יודע? תביא לי מסמכים שאתה יהודי. עד יעקב אבינו. מי שאין לו מסמכים עד יעקב אבינו, מתבקש ללכת מפה ולא לבלבל לנו במוח. אבל יש לו חזקה. איפה יש לך חזקה? אמא שלי, היא אמרה, אמא. ואיך היא יודעת? מי אמא שלה? אין אמא, אמא. סבתא זקנה אמרה את זה. אבל סומכים על חזקה. אחרת מי יהודי פה? וסומכים על רוב. אחרת אין מה לעשות. אולי העוף הזה בכלל היה תרב. נבדוק. לא, לא צריך לבדוק עוף. רובם קשירים. רובם. נכון. אולי יש לו נקב. בימה בודקים. אבל הוא היה לה נקב בדיוק במקום השחיטה של הסכין. הרוב לא. הקדוש ברוך הוא גזר שסומכים על רוב וחזקה. אחרת אי אפשר לעשות שום דבר בחיים. הרוב הוא בסדר. חזקה בסדר. לכן האדם הפרטי יכול לאכול. אם הוא רוצה להימנע, שיימנע. לפעמים הרופא אומר, אתה חייב לאכול בשר. הודו לא אוכלים בשר. אז היה בן דוד של גנדי שם. הרופא אמר, אתה חייב לאכול בשר. אם לא אתה תמות, בשר גנדי תמות. ירק וליעבור. ירק וליעבור. טוב, זה הגזמות. אם הרופא אומר, אתה חייב לאכול, אז רפואה דוחה צמחונות. הרב קוק לא היה צמחוני. הרב ציודה לא היה צמחוני. רואים באגרות הרב קוק. רואים בספר קודש, צבי קודש. אמר לו הרב קוק, אתה חייב לאכול בשר. הוא לא רצה לאכול. אתה חייב. טוב. התחתן, אמר, נו, אולי אשתו זה עוזר. הרב ציוד אומר לו, שנינו לא אוכלים בשר. אמר לו הרב קוק, אתה חייב ללמוד ללכות שחיטה. היה לו קשה נפשית, למה ללכות שחיטה? עכשיו אתה חייב לשחוט. לא לשחוט כל יום. לשחוט, פעם. אל תגיד, זה אכזרי. אל תמציא דברים נוספים לתורה. צריך להיות, לא להיות אכזרי כלפי בני אדם. כלפי בני חיים. אסור להתעלל סתם. כמו שאומר בספר חסידים, אחד רוכב על סוס, ויש לו בנעליים כאלה, לא יודע, בליטות ברזל. כדי ש... זה אכזרי, זה אכזרי. על זה נאמר, הכה כל סוס בשיגעון ורוכבו. זה אכזרי סתם. או מלחמת שברים. זה אכזרי, זה לא נצרך. זה אסור לגמרי. סתם להתעלל בבעל חיים. סתם לשפוך מים חמים על החתול, אני לא יודע מה הם. סתם אסור. אבל אם יש איזה צורך, וגן חיות, הוא שבע רצון שהוא בגן חיות, ברור שלא. אלא זה צורכי אדם. אולי אסור על גן חיות, צור. אחידה, לא זוכר, היה בעיר הבירה פריז, ביקר בגן חיות ובירך ברוך משנה הבריאות. גם זה צורך האדם. לכן יש לו ציפור בכלוב, עולה אסור. תן לו, תפתח את האוויר. אולי. אבל אין איסור. ואחד יש לו חתול, ואחד יש לו כלב, ואחד יש לו כל מיני בעלי חיים שסומרים. זה צורך חלוש. אבל יכול להיות שיש לו סכנים. יש סכנים בודדים. מרוב בדידות מתים. אם יש לו כלב, הוא מעריך חיים. באמת, אי אפשר שבני אדם, אפשר, אבל הם לא. אז הכלב מעריך לו חיים, אתה רוצה לאסור עליו, שיהיה לו כלב. יש שיטת ריפוי ילדים, על ידי בעלי חיים, מלטב, זה מה אתה רוצה?
תן לו. אפילו בשבת אפשר להקל בזה. אם כן, יש שני דברים. יש הכלל, יש הפרט. הפרט סומך על הרוב החזקה. אלא אם כן, זה דבר שלא נצרח לפרט בכלל. אז עזוב. יש עוד שאלה? כן, בתיאבון. שהרב צבי יהודה, מה? לא שומעים. הכריח אותו לאכול בשר. הנזיר היה צמחוני. מה ההבדל בין הנזיר והרב קוק? לא יודע. אני לא אמרתי שאסור להיות צמחוני. מותר להיות צמחוני. הנזיר גם לא לבש בגדי אור ובגדי צמר. לא, בגדי צמר כן. בגדי אור לא. היו לו נעליים לא מאור. הנזיר הוא מיוחד. אבל זה לא אומר שאתה צריך להיות כל דבר כמו הנזיר. לא, אמר, יש הרבה רבנים עם צמחונים. אז מה? זה לא אומר שאתה חייב. מותר. עדיף. כן. אצלנו בבית לא אוכלים בשר. אלא אם כן, אנחנו מתארחים אצל אנשים. אוכלים מה שנותנים. או אנחנו מארחים שאוכלים בשר. מה אתה רוצה? מי שרגיל לאכול בשר ולא תיתן לו בשר בשבת, הוא מרגיש לא יודע מה. איזה חצי מת. בסדר. פה בישיבה אני לא אוכל בשר. שבת כן. עכשיו הרופא אמר לי תאכל בשר. אני אוכל בשר. פעם הבא ישאל אותו, אני עדיין חייב? יגיד לא. מוכל טובות, לא צריך. זה חשבונות אישיים של כל אחד. פה איזו שאלה היא אחרת, האם חייבים? לא חייבים להיות צמחוני. מותר להיות צמחוני. זה לא עבירה. אבל לא לעשות מזה דת ואידיאולוגיה. מחורה באה לרב צבי יהודה, אמרה לו, אני צמחונית. אז הוא אמר לה, כמו היטלר. כלומר, זה לא, גם אייכמן אני חושב את צמחוני. גם רודולף הס, ראש מחנה אושוויץ, אני חושב גם את צמחוני. אז מה? אז כלום. קודם צריך לרחם על בני אדם, אחר כך על בני חיים. טוב, עד כאן. בתיאבון.